בבוקר, יאללה. אחד, שתיים, שלוש, ומה, תחילי. תקשיבו. קודם כל, בוקר טוב, החוף המערבי, קליפורניה, טליה פריאל, מדברים ישראלית, עם אורחת סופר מעניינת וחשובה, תכף גם תבינו למה, נוגי גזית. ניסיתי להגיד את שם המכללה והתאמנתי על זה, אבל תכף את תגידי את זה. שלום נוגי, היי, ערב טוב בישראל. ערב טוב, טליה, איזה כיף להיות פה. כמה חיכיתי לך. כמה, יש שידורים שאני מחכה להם. כולם טובים, כולם בסדר, כולם מעשירים אותי, כולם לוקחים למחוזות, אבל יש שידורים שככה חוצים לי איזשהו סללום בבפנוכו של הבפנוכו. איך הם קוראים לזה? את נהיית רוחניק? מין איזה זה? אז זהו, זה לא קשור, ותכף נוגי תסביר לנו. תכף נוגי תסביר לנו, ואנחנו נגיד שקוראים לזה ביו-אורגונומי? כן, זאת הסיבה שבאנגלית אני החלטתי שזה ייקרא בשם אחר. אנחנו קרא לזה אייבו, International Institute of Bio-Orgonomy. ואז בעצם אם את אומרת ביו, בעברית ביו חיים, אורגונומי, אנרגיית האורגון, זאת אומרת שהריפוי הוא על בסיס של אנרגיית האורגון, אז את יכולה לזכור את השם. אם לא, לקח לי שנים עד שהצלחתי לא להגיד תחפשו, את זה. תחפשו מישהו מאיתנו, נזכיר לכם איך אומרים את זה. כן, בדיוק, אז ביו. בואי נדבר, קודם כל, בואי, איך אומרים, צריך להגיע, צריך להיות מישהו כדי להגיע למשהו הזה. איך, מי את? כאילו, למה הגעת לשם? מה? לא, אני לא מישהו. אני אדם אוהב. אני אימא שיצאה לחפש, אני אימא שניסתה להוריד את השמיים לבת המדהימה, משותקת המוחין שנולדה לי. שיתוק מוחין זה בעצם, זה תלוי במה, אצל נועה שלי זה היה פרפלגית, זאת אומרת שזה גם ידיים וגם רגליים, אז היא הייתה מרותקת לכיסא גלגלים. נשמה ענקית שבעצם מתנהלת בעולם, שאנחנו מהווים, זאת אומרת, אני לקחתי על עצמי להיות הכנפיים שלה ולהביא אותה אנחנו, עומר ואני, להביא אותה לכל מקום. ובגיל 15 זה היה נראה כאילו שהנשמה שלה מתכוונת לעלות למעלה, זה פשוט היה מדהים, כי אני למדתי אז ביו-אורגונומי, זו השנה שלמדתי ביו-אורגונומי, 1996, ואחרי שלמדתי, אחרי שסיימתי את הקורס ביו-אורגונומי, הייתה קריסה מערכתית רצינית ביותר, שבאמצעות חברות שלי ללימודים, רפי רוזן, טיפולים שנתתי לה, הנשמה חזרה וכאילו אומרת, וואלה, אני מוכנה להמשיך במסע. לעוד קצת. לעוד קצת, בדיוק. היה לי, למעשה, לאורך כל חייה, היה לי כל הזמן דיאלוג עם מלאך המוות, והוא בא לבקר, ואני אמרת לו, תעצור, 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 זה עוד לא הזמן. עד לפני 12 שנים, 12 באוקטובר, 12 בפברואר, מה פתאום 28, שנת 2012, זה המספר הנכון. כל התאריכים שמנית עכשיו, היו תאריכים שבאמת היא נקראה למעלה ואת כאילו משכת אותה. לגמרי, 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 לגמרי. ובעצם, אני חושבת שהתואר, עכשיו שאני סבתא, אז אני אומרת שהתואר המכובד ביותר שקיבלתי, זה להיות סבתא, והתואר המכובד, התואר שלי בעצם זאת אימא שיצאה להציל את הבת שלה, כל התארים האקדמיים הם שטויות, הם לא נדבקים לתחת, אם מותר להגיד ברדיו לוס אנג'לס את הדברים האלה. אנחנו בשיחה שמותר לנו. כן. אוקיי. בעצם יצאת, את אומרת, למסע, כל זה התחיל בעצם רק בשביל נועה שלך. לגמרי, לגמרי, לגמרי. לא הייתה איזושהי אג'נדה שם לפרוץ לאיזה עולמות
זה פשוט הכל היה סביב נוער. האמת היא שעוד יותר אגואיסטי, סיימתי קורס רייקי ב-95, ואז הגיסה שלי, אחות של עומר, אמרה לי, יש רפי רוזן, ורפי רוזן עושה ככה כל מיני תנועות בידיים, הוא לוקח את את המטופל ואת המשלים האנרגטי שלו, הוא עושה מין דברים כאלה, והוא מביא לריפוי, ולמדתי תואר שני באוניברסיטה אז, וזה היה לי כל כך מוזר, אבל הרמתי טלפון לרפי, ואמר לי דברים מוזרים שלא בא לי להגיד אותם אחר כך, אני אומרת את זה בקורסים שכבר מבינים את השפה של הביורגונומי, ואחרי 3 חודשים משיחת הטלפון של רפי, והמצב של נועה השתפר, הסתבר לי בפסח, אנחנו מגיעים לפסח, וואו, פסח 96, הסתבר לי שהטיפול, פגשתי 2 תלמידות של רפי בליל הסדר בקיבוץ, והסתבר לי שהטיפול של רפי למעשה שיפר את המצב של נועה. ואז אמרתי, אני צריכה להיות קרובה לרפי כמו חברת ביטוח. אני אבוא ללמוד את זה, לא באמת התכוונתי ללמד או לטפל. ובעצם באוקטובר, אותה שנה, המצב של נועה פתאום הידרדר כאילו, אני הבאתי אותך לחוף מבטחים, ועכשיו אני יכולה לחזור לעולם שמעבר. וזהו, זאת אומרת, אז אני הגעתי לביו-אורגונומי משיקולים אגואיסטיים. מסע אגואיסטי לחלוטין. בדיוק, מסע אגואיסטי לחלוטין. לא חשבתי עליה שהיא צריכה להיות בתוך הגולם של הגוף הפיזי, אלא חשבתי עליי, אמא שלא מוכנה לוותר על הילדה שלה. שלא רוצה להיפרד. בדיוק. אוקיי, אז הערכת את נועה בכמה שנים, וכולנו זכינו אחר כך בידיעותייך וביכולות שלך. עכשיו תגיד לנו מה זה אורגונומי, מה זה הדבר הזה? אוקיי. אז באמת, כאילו קשה לי להגיד שאני זאת שהערכתי את החיים שלה, אבל בפועל מאז שלמדתי שזה היה נראה כאילו שאופסים ימיה, עברו 15 שנה, היא נפטרה בגיל 30, וכשהיא נולדה אמרו לנו שיש לה מום בלב, עוד לא ידעו על השיתוק מוחין, כאילו בגיל 4 חודשים ככה בישרו לנו שיש לה מום בלב, ויכול להיות שהיא לא תוכל לחיות עם זה. אז אני יכולה להגיד אולי, שאולי זאת אני, אני לא... זה דרכי, אבל אני גם יכולה להגיד שזאת בחירת הנשמה, כי הדבר הכי כיף של הנשמה זה למות. אנחנו חושבים שנגמר שם מעבר, אבל בעצם שם מתחילים החיים, כי זה כמו, נדמיין פרפר שיצא מהגולם, אז תארי לך, כמה הפרפר מפחד מלצאת מהגולם, הוא מכיר, זה כל החיים שלו בתוך הגולם, וכשהוא יוצא בעצם נפתח בפניו עולם של אפשרויות בלתי נגמר, וזה בעצם מה שקורה לנשמה שלנו. אז תכף אנחנו נגיע באמת לביו-אורגונומי, אבל אני בעצם, בגלל שידעתי שיום יבוא ואני אפרד ממנה, אני חקרתי, וקראתי המון ספרים על העולם שמעבר, מה שנותן לי כיום להיות אימא מאוד שמחה, שיש לי ילדה אחת למעלה ושני ילדים על פני כדור הארץ, ולהוקיר את הדרך שהיא עשתה. אז, ואני יודעת מזה שבעצם בסופו של דבר היא הביאה אותי לביו-אורגונומי שכרגע אני אסביר עליו. אז זה היה התפקיד שלה, נוגי? בין היתר. כאילו, יש לי שיחה איתה פעם בשנה, איך מתקשרת מדהימה שקוראים לה יעל אופרי, והיא אומרת, היא גם באה לחוות אהבה ללא תנאי, וקיבלה את זה בענק. זאת אומרת, איך אפשר לקבל כל כך כל כך אהבה, וכל כך הרבה יחס, אני אומרת, גוף צנום, בנשמה ענקית בתוך גוף מוגבל. אז, ומישהו אמר לי שאני הדרכתי בבית ספר שדה נגדי,
ואני זוכרת שעליתי להרי שי באחת השבתות, שבבית ספר שדה עין גדי הכרתי את עומר, ואז דיברנו על ההמשך הדרך, ודיברנו על לטייל במזרח הרחוק, ואז זאת הייתה שנת 78, לא היו הרבה מטיילים מישראל, ישראלים שהגיעו למזרח, ואני אמרתי לעומר, אנחנו מגיעים, אנחנו לא מגיעים לאשרמים, כי אני עלולה להישאר שם, וסתם זה היה מין בדיחות ציניות שלי, שלא ידעתי אחר כך כמה הם נבואה שמתגשמת, ואז ככה בתקשור נאמר, היינו חייבים להביא לך ילדה במצב קשה, משום שאחרת את לא היית מתחברת אלינו, אחרת היית, זאת אומרת, התוכנית שלי הייתה לעשות דוקטורט במדעי הסביבה, לא באנרגיות, ובעצם זה היה הדרך של אלוהים להגיד לי שהוא אוהב, דרך... לא, זה מזדעזע, זה הייתה התערבות שלו להגיד לך, נראה לי שמה שאת הולכת לבחור, זה לא מה שאני התכוונתי, אולי אני אעזור לך לזוז למסלול השני שהתכוונתי. זה בדיוק מה שקורה בחיים, זה בדיוק, וכשאנחנו מבינים את המחסומים שיש לנו בדרך, ואנחנו סוטים הצידה, ואנחנו מבינים שזה אומרים לנו את זה, באמת החיים נראים אחרת, אנחנו לא קורבנות, אלא אנחנו אנשים שבעצם מודרכים ובבחירות נהדרות. אז אוקיי? אז הביו-אורגונומי. ביו-חיים, אורגונומי אנרגיית האורגון, ועל פי הביו-אורגונומי, החיים מתאפשרים באמצעות, הבריאות מתאפשרת באמצעות אנרגיית האורגון. ביהדות אנרגיית חי, בתרבויות כאילו, המזרחיות זה נקרא פרנה, אבל למעשה... אני משערת שכן, משום שזאת אנרגיית חיים, ומי ש... חקר והגדיר אותה לראשונה במערב, כי כל העקרונות של הריפוי באמצעות האנרגיה, זאת הרפואה הסינית, זו הרפואה האירובדית, הרפואה ההודית, היה וילהלם רייך, והוא נתן את השם אורגון מלשון אורגניזמים. זאת אומרת, זאת האנרגיה שזקוקה לאורגניזמים, בסוגריים, נגיד, הוא היה גם כן, הוא חקר גם כן את הנושא של האורגזמה, ואז הוא אמר מלשון אורגזמה, שהבן אדם מגיע לאורגזמה, למעשה הוא מלא באנרגיה, כל שדות האנרגיה, כל המעטפת האנרגטית שלו משתקמת, אבל אני אוהבת להיות במיינסטרים, ולהגיד שזה בא מאורגניזמים, ואז למרות שהאנרגיה הזאת כחולה, הראש של המאזין לא נעשה כחול, ויכול ללמוד שיטה, כלי שהוא מדעי, שמתבסס על מחקרים מדעיים שחקרו את השפעת הוילהלם רייך, אחר כך רפי רוזן, חקרו את השפעה של האנרגיה על תאי דם אדומים, על גוף האדם, ולמעשה וילהלם רייך שהיה עמית מחקר של פרויד, אמר הדבר המרכזי שמשפיע על בריאות האדם זה המצב האנרגטי שלו, ולעומת פרויד שדיבר על התת מודע שהוא מנהל את החיים שלנו, כשהתשובה היא שזה גם וגם, זה גם התת מודע וזה גם המצב האנרגטי, וויליאם רייך פיתח שיטת טיפול שנקראת אורגונומי, שמתבססת על לחיצות ונשימות שמשחררות את תקיעות האנרגיה בגוף, ואם אנחנו מגיעים עכשיו לביו-אורגונומי, אז למעשה זאת שיטה שמתבססת על יכולת אבחון באמצעות תגובת האפפיים, זאת יכולת שרפי רוזן, זיכרונו לברכה, גילה אותה, זאת יכולת של מעשה בספר תהילים, פרק י' פסוק 4 כתוב, אדוני בשמיים כיסאו,
עיניו יחזו, אף אפיו יבחנו בני אדם. כלומר, זאת שיטה כחול לבן, שמתבססת על החוש השביעי שלנו, רפי קרא על האפעוף החוש השביעי שלנו, מתבססת על היכולת לאבחן את שדות האנרגיה, את קווי האנרגיה שסביבנו, באמצעות תגובת האפפיים, שזאת פריצת דרך בלתי רגילה לכל מי שעוסק באנרגיות. אבל אני רוצה שנייה לשאול אותך, האפעוף הוא לא משהו נשלט הרי, את לא מחליטה שאת אומרת עכשיו מאחרת. אני כן מחליטה, אני כן מתכנתת את האפפיים, ובקורס תוך 5 דקות אני אלמד אותך, לתכנת את האפפיים ולחוש את ה... אני מורידה את את המשקפיים, אני מזמנת את הגוף האנרגטי שאני קודם שואלת אם מותר לי, כן, ואז גם לטפל, כן, אני מזמנת את הגוף האנרגטי שלך בין הידיים, ואת רואה את האפפיים שלי שהן זזות? כן. ואז עכשיו אני רוצה לראות את ההילה שלך, לראות זה באפעוף, אז אני בודקת לך צד שמאל וצד ימין, ויופי של אנרגיה יש לך היום. עכשיו אני יכולה ללכת לגרון שלך, וגם כן, בגרון שלך צד אחד חזק אנרגטית, וצד שני בקושי מאפף לי, את רואה? צד שמאל, כאילו אני בתמונת ראי וידאו. כן, יותר חלש אנרגטית מאשר לצד ימין. אז הכלי שלי זה כלי אבחוני, עכשיו אני יכולה לשאול אותך אם קצת כואב לך בגרון, אם, בצד שמאל, אם יש איזשהו מתח בצוואר, בצד שמאל, זאת אומרת, זה לא אומר, אבל מה שאני כן עושה, אני כן אשקם את אני אומרת, את הצד שלא יפעף לי, כדי שזה לא יהיה כמו נבואה שמגשימה את עצמך, כדי שלא תרגישי אשב כאבים באזור הזה, כי ביורגונומי למעשה מאבחן באמצעות תגובת האפפיים, וגם כן מטפל באמצעות תגובת האפפיים. ואני חוזרת על זה, זאת אומרת, לכל דבר ביקום יש את ההעתק האנרגטי שלו, ואנחנו מאבחנים אנחנו מזמנים את ההעתק האנרגטי, אנרגיה יכולה לזוז ממקום למקום, ואנחנו בוחנים את זה, בוחנים באמצעות האפפיים שלנו. כשיש לנו אפעוף חזק, סימן שמה שבדקנו הוא בריא, אנרגטי, וכשיש אפעוף חלש, זה אומר שיש פוטנציאל לאיזושהי בעיה. תמיד, תמיד, תמיד. אני רוצה להבין שנייה את הנושא של העתק אנרגטי. בגלל שאת מטפלת וזה אנרגיה, ואת לא צריכה לגעת באנשים, את יכולה גם במרחקים להפעיל את השיטה, את אומרת, בגלל שאני מוצאת לך את העתק, אני בעצם יכולה לעבוד עליו? נכון, נכון. זה נשמע מאוד מאוד הזוי, אבל זה פשוט עובד. וכשאני התחלתי ללמוד ביו-ארגונומי, הייתי צריכה להגיד את המשפט, שכל שבצד. כי זה לא דברים שמקובלים על המוח, שמצטמך על מה שהעיניים רואות. אבל אתה צריך להיות ברמת אינטליגנציה גבוהה כדי ללמוד ביורגונומי. כלומר, זה לא משהו שלכל אחד שיכול, לא כל אחד יכול ללמוד ביורגונומי, לקלוט בעצם את העבודה האנרגטית שנעשית, ואנחנו גם עושים עיונים למי שמגיע, בודקים את מי שרוצה ללמוד, בודקים את רמת ההתאמה שלו. עכשיו, אני עונה רגע לשאלה שלך, זה דבר מופלא, למשל, כשאני בשלב ב' של הקורס, אני מלמדת על גופי העילה שלנו. גוף העילה הראשון שצמוד אלינו, הוא מכיל העתק של כל האיברים הפיזיים שלנו. עכשיו, את האנרגיה של הגוף הזה, גוף העילה האתרי שלך, אני יכולה לזמן בין הידיים שלי, לבחון אותו, לשקם אותו אנרגטית, והוא באופן אוטומטי מגיע חזרה אלייך. עכשיו, זאת לא חשיבה של, זאת לא חשיבה של, של כמות, שלקחתי לך את הגוף האנרגטי, ועכשיו אין לך גוף אנרגטי,
זה מזכיר לי את הנר, רגע אני אדליק פה בגפור את הנר, אז אם אני עכשיו הדלקתי את הנר, העברתי את האש לגפור, לא החסרתי מהנר מאומה, נכון? אז בעצם אני מזמנת, זו הפעם הראשונה שאני מדגימה את זה בצורה הזאת, אני מזמנת... מקשיבה לך, אני תדעי שאני, כתבו לי נשים מהקבוצה, שלא מצליחות. אז אני חייבת להיכנס שנייה ולתייג אותך, כדי שאולי דרך העמוד שלך... בסדר כמור. כן, גם כן, היה לי קשה להתרכז, כי כל הזמן הגיעו הודעות שלא מצליחות. חבל לי שנשים רוצות להקשיב ולא מצליחות... אז... תיאגתי את המכללה ואת נוגי, אני מקווה מאוד חברות, שתצלחנה להיכנס עוד דרכי או דרכה, אם לא תראו את זה אחרי זה יקרות. כן, אורי, סליחה איתך. בסדר, יומו, אז אני רק נגיד שאנחנו נמצאים כרגע ב... שמדברים על הביו-ארגונומי, ועל העיקרון של הביו-ארגונומי, שהריפוי נעשה באמצעות פתיחת חסימות אנרגטיות של אנרגיית האורגון. או נגיד, אני אבנה את המשפט אחרת. מחלה, קושי, מערכת יחסים לא טובה, עסק לא מצליח, חשבון בנק שהוא יותר מתרוקן מאשר מתמלא. זאת אומרת, כל קושי הוא תולדה על פי הביו-ארגונומי של היעדר של כניסה של אנרגיית החיים, אנרגיית האורגון. הריפוי הביו-ארגונומי מתבצע באמצעות פתיחת החסימות האנרגטיות. מי שמרפא, תמיד אני אומרת, זה המטופל ובורא עולם. אני רק האינסטלטורית שפתחתי את הסתימות. פותחת את הסתימות. אני לא יכולה להיות אחראית על הריפוי, כי אני לא יודעת מתי זה יעזור ומתי לא. החברה שלך, טל, שהיא אישרה לי לתת את הדוגמה בטיפול שבה, זאת אומרת, היא אמרה לי, אני מרגישה שאת תוכלי לטפל בי או לעזור לי להבין מה המקור ללחץ דם שלה. ואני אמרתי לה, תשמעי, אני לא מומחית ללחץ דם, אין לי ניסיון בהורדת לחץ דם, אבל היא אומרת, לא, אני רוצה לדבר איתה. ועשינו זום, ותוך כדי זום אני מבקשת ממנה שתמדוד לחץ דם 189 על 108. קצת גבוה. קצת טיפ-טיפה. ובסיום הסשן, שהבנו את המקור של הלחץ דם, ועשינו את הטיפול, יש לי פה מלא ספרי טיפולים שכתבתי אותם. זה גם מה שצריך לדבר עליו אחרי זה, זה ספרייה פרטית. אוקיי. כן, אוקיי. הלחץ דם ירד ל-160 על 80, וב-12 בלילה קיבלתי תמונה 144 על 74 או משהו כזה. וואו. במשך שנה שלמה, הרופאים לא הצליחו להוריד את הלחץ דם. עכשיו, אני לא אומרת שאני הורדתי את הלחץ דם. מי שהוריד את הלחץ דם היה המוח ההישרדותי שלה, של טל, שהבין את הגורם שגרם ללחץ דם הגבוה, ופתיחת החסימות שעשינו באמצעות הטיפול הביו-ארגונומי. וזה מדהים. זה מדהים, מדהים, מדהים לראות איך זה עובד. אתה צריך לאפשר, אתה צריך להרשות, כאילו אני צריכה להרשות לך להיכנס לי לקרביים כדי לשחרר שם כל מיני דברים. זה יכול להיות, את יכולה לעזור למישהו שלא מעוניין, לא נותן את עצמו, סקפטי? זו שאלה נהדרת. אני קודם כל שואלת, האם מותר לי להיכנס למערכת האנרגטית שלך? למרות שאנחנו מדברות, ולמרות שאנחנו בתקשורת, אני שואלת האם מותר לי להבחן אותך בשאלות של כן ולא, קיבלתי כן, אני עושה תנועת ידיים, אני מקבלת איפוף כך בצורה הזאת, אני שואלת האם מותר לי לטפל בך. אם יש שאלה שקשורה אלייך, אני שואלת האם מותר לי לשאול. אני מאוד מאוד מקפידה על אתיקה מקצועית,
שהתלמידים שלי ואני לא ניכנס למערכת אנרגטית שלא נותנת האישור. אנחנו לא מוזמנים לשם. עכשיו, אדם בבית חולים, אדם במצוקה, מישהי רוצה לטפל בילד שלה, באימא שלה, במישהו שלא קרוב אליה, שלא קרוב פיזית אליה, אני רוצה לטפל בילדים שלי, בנכדים שלי, אז זה, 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 זה כלי מדהים שאני יכולה לעזור להם מרחוק. ואני שואל, בקשר למשפחה אני לא שואלת אם מותר לי או לא, אבל בקשר לאדם רחוק, זאת אומרת, אם אתם בקשים ממני לבדוק את אמא שלך, אני לא ישר אכנס למערכת האנרגטית שלה. אני כל הזמן נשאל אם מותר לי להיכנס, אם מותר לי לטפל, ורק אחר כך. עכשיו, אנחנו לא נקבל מידע שהוא רכילותי. אנחנו לא נקבל מידע שיפגע באדם אחר. זה לא גלאי אמת, זה לא במקום, זה לא במקום הרפואה הקונבנציונלית. זה תורם זאת אומרת, זה מטפל ברובד האנרגטי, שהוא זה שמשפיע על הרובד הפיזי. אבל אני בשום פנים ואופן לא מוכנה שבן אדם לא ילך לרופא ויבוא אליי. תלך קודם לרופא, תקבל את הדיאגנוזה, אני נותנת את התמיכה האנרגטית. הרבה פעמים אין להם סבלנות לחכות, הם מקבלים את הטיפול האנרגטי, ואז הם אומרים, אני כבר לא צריך, כבר כאב הראש, עבר, ביחד עם זאת, אני אומרת לתלמידים שלי, אני מאוד מקפידה, שלא ייקחו על הכתפיים שלהם איזושהי אחריות, שבמרכאות מי אני ומי הם, שלמדו קורס, שלב א', שלב ב', קורסי התמחות, לא חשוב כמה שהם למדו, בכל זאת זה לא שווה ערך לידע שלומדים ברפואה. כן, אבל כל התחום הזה נקרא רפואה משלימה. זאת אומרת, זה לא במקום, זה משלים. זה עוד זופך, זה עוד צד שיכול לעזור לזה יותר להצליח. כן, ואפילו שם רפואה אינטגרטיבית, היא השם הכי הכי מתאים, כי יש דברים שהרפואה הקונבנציונלית יודעת לעשות, וזה בניתוחים, דברים אקוטיים, פתיחת צינורות אוויר, כל הדברים האלה, יודעת לעשות את זה. זה לא במקום. וזה לא במקום, אבל התמיכה והורדת הכדורים, והכימיה, וכל הדברים האלה, בהחלט יכולה להתרם על ידי הרפואה. התערבות אנרגטית. נכון. עכשיו תגידי לי, רגע, יש לי שאלה. נגיד, כמעט לזהות על עצמך שהבנת שמי שרוצה למשל ללמוד את זה, זה הוא חייב שיהיה לו משהו שקשור לזה, או את הופכת אותו לכזה, הוא לומד את זה, כאילו איך... אני אתן לך אותי. סטודנטית לתואר שני באוניברסיטה, הקמתי מגמה למדעי הסביבה בתיכון, 5 שנים, זאת אומרת, מרכז אותה במשך 5 שנים, לא קשורה לעולם האנרגטי בכלל, בכלל, בכלל. ומי הביו-אורגונומי, זאת אומרת, ריקי ביו-אורגונומי, יצאתי אל עולם הטיפול האנרגטי. יש אנשים שהם מטפלים ואז הם מכניסים את הביו-אורגונומי לארגז הכלים שלהם, והם עושים נפלאות. אני רק עכשיו דיברתי עם פסיכולוגית שהיא בארון, בזה שהיא לא מספרת למטופלים שלה שהיא מטפלת בביו-אורגונומי, אבל היא אומרת לי, לא כזה, לא יאמן, טיפול נתקע, ואני מטפלת בהם, זאת אומרת, הם יצאו מהקליניקה, אני מטפלת בהם בביו-אורגונומי, למחרת אני מקבלת טלפון, כמה שאת עזרת לי. אז גם רופאים, אחיות, פסיכולוגים, לומדים את זה, יותר ויותר מוכנים לקבל את זה שהרופא הוא גם, אני אקרא לזה הילר, גם מרפא באמצעות, מבריא באמצעות אנרגיות, וזה דווקא כבוד, זאת אומרת, יש אנשים שיבחרו דווקא את הרופא, שהוא לא רק בעולם הקונבנציונלי או מעבר, רגע, חוט המחשבה שלי נקטע. הרפואה האלטרנטיבית והמערבית.
כן. אבל זה כלי, אני מבינה שזה כלי. את יודעת, כל מה מדברים על חיבור של נפש וגוף. אז אם החיבור הוא כל כך אמיתי וכל כך נכון, אז גם ברור שהרפואה צריכה להיות מחוברת בין זה לזה. כן, רק אנחנו עושים את העבודה שלנו. זה להפיץ את, אני אומרת, את הביו-אורגונומי, את העבודה האנרגטית, המודעות, אני אגיד, את המודעות לכך שמה שמנהל אותנו זה, אני אומרת, החברים השקופים שלנו, האנרגיה שסביבנו, ולא יכולה לבוא לרופאים בטענות, כי מה שמלמדים בבתי ספר לרפואה זה משהו אחר. כן, כן. אז אנחנו, אז אני חושבת שאם אנחנו יכולים לתת לאנשים ארגז כלים, עכשיו נזכרתי למה סיפרתי על אותה פסיכולוגית, זה אם אנחנו יכולים לתת לאנשים מהשורה כלי טיפולי שיטפלו בעצמם, חלקם אחר כך מטפלים, פתאום הופכים להיות מטפלים ומטפלים אחרים, מטפלים שהם כבר מטפלים, הם משתמשים בביו-אורגונומי, ופתאום זה נכנס להם לארגז הכלים ככה בצורה כל כך כל כך משמעותית, שזה הופך, הרבה פעמים זה הופך להיות הכלי הראשי שלהם. מרכזי. המרכזי, כן. אני, בפעם הראשונה שמישהו בא אליי לטיפול, הכריח אותי לטפל בו, אז ישבתי על הכיסא, תכף אני נסה להראות לך, על קצה הכיסא, לא, זאת אומרת, אני מורה בתיכון, כאילו, מה, לומד תואר של אוניברסיטה, מה רוצים ממני, כאילו, איך אני עכשיו אטפל? לא יכולתי לשבת בכיסא המטפלת. לקח לי המון זמן עד שיכולתי לשבת, ככה להישען אחורה, ולהגיד לעצמי שכן, אני גם כך וכך, וגם אני מטפלת באנרגיות. לכן המסלול שלי היה, בכלל באתי לעזור לבת שלי, כמו שאנשים אחרים מגיעים לעזור או לעצמם או למישהו מהמשפחה שלהם, ופתאום הם יצאו לחפש את האתונות והם גילו את המלוכה ואני אומרת, ויושבים על הכיסא ממש בצורה מכובדת. אני רוצה להגיד רק שאני לא מטפלת בציבור הרחב, אני רק מטפלת בתלמידים שלי. יש לי התמסרות מוחלטת לתלמידים שלי, כמה שאני יכולה לעזור, אני עוזרת להם ככה. רבי, זה מזכיר לי, זה עולה לי בראש רבי עקיבא. למה את מתכוונת? לא יודעת, את והתלמידים שלך, זה מין קליקה כזאת של... זאת משפחה. מין הילה כזאת, כמו איזה ענן של אהבה מעליכם. אני והתלמידים שלי, זה נשמע לי כמו משהו מאוד, קליקה מאוד אריסטוקרטית ואיכותית של אנשים. לא, אז ממש לא... זהו, אבל אני יודעת שהמפנוחו שלכם הוא כל כך... כן, אלא זה, התחושה היא שזה תחושה של משפחה. יש לנו גם כן מתרגלים, יש לנו אסיסטנטים, יש לנו צוותים שתומכים, יש מתוך התלמידים, בדיוק אני רואה אס-אמס של בקי מהולנד, מתוך התלמידים הם לוקחים... את העניין של העזרה ההדדית, את התמיכה אחד בשני, וההילה שאת רואה זה הילה של אהבה, כי יש פה אהבה ללא תנאי. איזה כיף. וזהו, ואני מרגישה זכות מאוד מאוד גדולה להעביר, לתת לאנשים, אני אגיד את התרנגולת ולא את הביצה, לתת לאנשים את היכולת להטיל ביצים, ביצי זהב, זהב של, של, של אהבה, עזרה, תמיכה, ולא את הביצה, כי אם יהיו לי מטופלים, אז אני אתן להם את הביצים. התלמידים שלי, שאני תומכת בהם בדרך, אני בעצם מפתחת את התרנגולת. זה אחד המשפטים שהיו כתובים לי באחת הכיתות למעלה, אם אתה רואה אדם רעב, תלמד אותו לדוג ואל תיתן לו דג. פשוט לא להסביע את הארוחה הנוכחית, אלא לתת לו את הכלים לדאוג לארוחותיו לחלוטין לגמרי. אז את אומרת שבעצם לא צריך שום דבר מוקדם, ואת בעצם הדוגמה, שמעולם מאוד שחלטני, אקדמאי, נכנס לעולמות כאלה, אז בעצם את אומרת, אין צורך בדברים מוקדמים, ובכל זאת, יש כאלה שזה יכול להתאים להם יותר, וכאלה שזה יכול להתאים להם פחות? כן, כן.
כן, לגמרי, לגמרי, לגמרי. זה לא מתאים לכל אחד. א', אני אומרת, לא כל אחד מבין את, את העולם שמעבר, ויש פה איזשהו תהליך, אני לא אגיד שזה מורכב, אם אתה חוזר על החומר, אני מאפשרת לחזור על החומר בחינם במשך שנתיים, על הקורס, אני מאוד אוהבת שחוזרים על, על החומר, אבל יש פה איזושהי, גם מידה של כאילו הפשטה ולקבל את ה, ואמונה בעצמך, ויש כאלה שלא מתאים להם. זאת אומרת, הם באים מעולם רציונלי, כל מה שהעיניים שלהם רואות, זאת המציאות. הם לא מאמינים. שיש מציאות נוספת. כן, וזה בסדר. כלומר, זאת אומרת, הם מזלזלים, אני אומרת, בנו. אני מקבלת אותם באהבה, ואני יודעת שהם פשוט עוד לא התעוררו. הם עוד לא ראו את העולם שמעבר. את שמת לב שקצת רק שדיברת על האנשים האלה? בדיוק. אז יש אנשים שלא מאמינים. בדיוק. כן. אוקיי. אז יש אנשים שעוד לא שם. אני חושבת, אני רציתי להגיד לך באמת, הרבה דיברו על הקטע של השיפט בעולם, על הקטע של ה-2020, של הקוביד, של כל מה שקרה פה, שבעצם זה איזושהי תהלוכה שמסדרון לקראת איזשהו שיפט מאוד גדול שצריך להיות, ושבאמת נהירה, של הרבה מאוד אנשים שיחסית היו מהעולם הסקפטי, הלא מאמין, המגחך, שכן נותנים, הבינו שיש דברים מעבר. מתחיל לתת לזה מקום. זאת המטרה, ובעצם את הקוביד כבר צפו אותו בשנת 2000. זאת אומרת, הייתה תחזית כזאת שתהיה מחלה מאוד קשה ומיליונים ימותו. זה לא קרה שמיליונים מתו, כי גם לא היה צורך שימותו כדי ליצור תודעה חדשה, משום שהמון אנשים הצטרפו במרכאות אלינו, לתודעה חדשה, לתובנה, גם לתובנה של, של, של מה שקורה מעבר למה שאנחנו רואים בפועל, ובאמת זה הרבה פחות מאשר התחזית, ועם כל הקשיים של, של הקוביד, זה בסך הכל זה, אנחנו בתוך ימות ביאת המשיח, זאת אומרת, לא בכוונה של הפיזית, אלא פירוק מסגרות מאוד מאוד מעוותות, לקראת עולם קצת יותר סודק וקצת יותר... שיש גאולה יותר אימננטית, משהו יותר פנימי, איזושהי גאולה אישית, תודעתית, רוחנית? כל דבר מתחיל בתוכנו. אין עולם חיצוני. זה העולם החיצוני של כל אחד מאיתנו, זה ההשתקפות של מה שבתוכו. וזה זה מדהים אותי לראות איך זה עובד, איך בן אדם כאילו ממגנט לתוך הסביבה שלו, לתוך ההילה שלו, את בדיוק את מה שהוא משדר. מה שאתה מזמין מגיע. מה? כמו מסעדה, מה שאתה מזמין מגיע. אתמול הייתה לי דוגמה מדהימה. עשיתי קליניקה, זאת אומרת, קליניקה שקופה, זאת אומרת, הדגמתי את הטיפול הביו-אורגונומי, זה מופיע באתר של המכללה לביו-אורגונומי, יש סרטונים, יש חלון ביו-אורגונומי ויש סרטוני לימוד, וזה מופיע ההקלטה של אתמול, ואני משריינת שני אנשים כדי שאני אדגים את הטיפול עליהם, כדי שאם אחד לא יהיה, אז את השני אני אקח. והיה אדם שרצה שאני אטפל בו, ויש לו בעיות אישיות של תקשורת. והוא אמר, רגע, אני קראתי את ה... יש איזשהו הסכם שהוא יודע שמתפרסם בפייסבוק, שזה מצולם, זה טיפול מצולם, כדי שילמדו איך לטפל, ואני לא בטוח שאני רוצה. עכשיו, אני שמעתי, אני לא רוצה. הוא חשב שאני אטפל בו. והוא מאוד מאוד התאכזב שלא טיפלתי בו, שלא הגעתי אליו. זאת אומרת, הוא חיכה כל הזמן, הוא לא מתעניין בו. אבל הוא ממש שידר, אני קלטתי את האנרגיה שלו, שאני בטוחה שבחיים מה שהוא רצה שאני אטפל בו זה היה הלא, המחסומים שישנם.
אז אחרי זה אני אומרת, העולם שלנו זה רק מה שאנחנו משדרים, ואם אנחנו רוצים לעשות שלום בעולם, אנחנו מתחילים בשלום בתוכנו. ומתחילים בהבראה עצמית, וזה יברא את הבריאות העולמית. מאוד מאוד מאמינה בזה. לגמרי. יש איזשהו משהו, איזה דף עבודה שאני זוכרת, שניסינו לתת לכיתה י"ב פעם, שבצד אחד שלו יש את התמונה שלך, ובצד השני התמונה של העולם, וכשהוא ניסה לסדר את העולם, הוא לא ידע איפה שמים מה, וכשהוא הפך ובנה את עצמו, אז זה הסתדר, וכשהוא הפך, הוא ראה שגם העולם הסתדר. כן. שזה היה דף עבודה מקסים עם המסר של take care of yourself, the outside will fall into its place. כאילו, טפל בך, הכל יסתדר בעקבות זה. כן, אני מכירה את זה בתור סיפור שמספר על אבא, שהבן שלו הטריד אותו והוא רצה להתעסק, זאת אומרת, להתרכז בעבודה שלו, ואז הוא קרא תמונה של העולם, והוא ביקש מהבן שלו, אמר, הנה בוא, תרכיב את זה, תיצור מזה פאזל. בתוך 5 דקות, הבן שלו חזר עם תמונת העולם ככה מסודרת, ואז הוא אומר לו, איך אתה יודע, איך סידרת את העולם? לא, בצד השני היה אדם, וכאילו, תיקנתי את האדם, העולם. תיקן העולם. כן, וזה לגמרי, זה לגמרי, לגמרי, שיקוף של מה שאנחנו עוברים, לגמרי. תגידי לי, זה מסובך? זה מורכב? זה הלימוד הזה? כאילו, אתה מורה בעצם להיכנס לאיזשהם נבחרים. כמה זה מסובך? תראי, זה מאוד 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 פשוט. ברגע אני מלמדת את השיעורים, זה 4 שעות בזום, זאת אומרת, ימי שני וחמישי, זאת אומרת, אפשר ללמוד את זה גם כן בקורס אינטרנטי, ואפשר ללמוד את זה גם בזום, בשני במאי. אני נותנת 4 שעות. אני רוצה לדבר על זה, על הקורס שמתחיל בשני במאי, כי השעות מתאימות גם לנו פה בגולה, ולכן חשוב שנזכיר אותו. אבל בוא נחזור למסובך. לא, אבל בדיוק, אני נותנת 4 שעות, כדי שלפחות 1.5 שעות יטפלו אחד בשני בחדרים. וכל כלי שאני נותנת, מתרגלים אותו. ובסופו של דבר, אתה מגיע למצב שזה כבר, אתה מתעורר בבוקר, ואתה כבר לגמרי בתוכו, אתה הולך לישון, אתה לגמרי בתוכו, כלומר, אתה מכניס את זה לחיים. עכשיו, יש לנו 5 גורמים שגורמים לחסימה אנרגטית, אז אנחנו כל שיעור לומדים על גורם, לגורם אחר. יש לנו את האנשים שמשפיעים עלינו, ודיברנו על הביו-אורגונומי, אחד הדברים המדהימים, שכל מטפל חייב שיש לו בארגז הכלים, זה התובנה שלכל אחד מאיתנו יש העתק אנרגטי, אנחנו קוראים לזה השלמה אנרגטית, וכשההשלמה האנרגטית היא לא תקינה, אנחנו אומרים השלמה מתה, אז הבן אדם חולה, והבן אדם רוצה להתאבד, והבן אדם מדוכא. וכשאנחנו משקמים את ההשלמה האנרגטית, אז פתאום נפקחות לה העיניים. אם את תהיי בקורס, ואני בודקת על מי אני מדגימה את הטיפול, המון פעמים אתה רואה פתאום שהעיניים... אני אוהבת לראות את התנועות יד האלה. כן. יש משהו כל כך... זה כאילו כמו איזה אימא שקוראת לילדים להכניס אותם פנימה. ככה זה מצטייר לי. מדהים. משהו מאוד רע, מאוד אלווה. אז אנחנו לומדים את הגורמים, את הגורמים לחוסר סזות אנרגיה, אנחנו לומדים איך לטפל, זאת אומרת, השלב הראשון אנחנו לומדים, 8 מפגשים ראשונים, אנחנו לומדים איך לטפל, ואחר כך ב8 המפגשים הנוספים, החלק השני, אנחנו לומדים במה לטפל, איך להסתכל על הבן אדם כגוף נפש, להבין שאם צ'קרת הגרון שלי חסומה, איפה לא התבטאתי? איפה, זאת אומרת, מה היה הגורם? מה לא אמרתי שהייתי צריך? בדיוק. ואני יודעת את זה, אבל זה עוד קצת בשכל, אני צריכה להוריד את זה לרמת האנרגיות. אז יש, זאת אומרת,
כל אחד יכול לקלוט את זה, אני רק חושבת שצריך לתרגל את זה. צריך להכניס את זה לתוך סדר היום. להחליט בשעת ה... להחליט כשלומדים ביורגונומי, אנחנו לומדים את זה פעמיים בשבוע, בשעות לוס אנג'לס, זה 8 בבוקר עד 12, זה לקום יחסית מוקדם בבוקר. בלוס אנג'לס ליידיז, כן, זה לקום קצת, כדי בשמונה כבר להיות אחרי הפיזור, ועם הקפה, ועכשיו זה להתחבר לנוגי ככה בזום, אמרנו, אבל תכף נדבר על הקורס יותר במדויק, כי עוד שאלה אותי חברה אתמול, אמרתי לה, אני לא אתן לך פרטים, כדי לא להטעות אותך, תמתין לשידור מחר ואז תדעי. אוקיי. אז אנחנו נסביר עליו עוד מעט, אבל אוקיי. אבל אני אגיד ש... יש את הזמן לתרגל, ואני בעד אצלכם לשעות הערב, עוד, להקדיש עוד איזה חצי שעה, רגע לחזור על הדברים, ואני נותנת לכל אלה שלומדים בזום, הם מקבלים במתנה את הקורס האינטרנטי, שאנשים משלמים עליו כסף, והם מקבלים את ההקלטות של הזום, והם יקבלו ממני גם כן תקצירים. שאני אקליט להם מה למדנו היום ב5 דקות. ואז, זאת אומרת, אז את יכולה, אין לך סבלנות להקשיב לשיעור שלם, שאלות וכו', אז את הנקודות שמה עושים, תהיה הקלטה, וזה אחד הדברים הנפלאים של הקוביד, זה שהם קרבו בינינו, והם מאפשרים לנו... מאוד קרוב, מאוד אפשרי. אפשרי, אבל לא רק זה, אלא אנחנו, זאת אומרת, כשאת למדת בקורס הפרונטלי, אז מה ששמעת, שמעת. ואם רגע הלכת לשירותים, אז הפסדת. ובסוף היום את לא יודעת מה יש, מה בכלל, כאילו, מה נלמד. ופה את יכולה לחזור את זה, את מקבלת תמיכה, את מקבלת, את אומרת, גם קבוצת וואטסאפ, את מקבלת ממני... הספר של יסודות הטיפול הביורגונומיים, זאת אומרת שזה, שיש לנו גם את ההסברים של איך לטפל וגם במה לטפל, במערכות הגוף שאנחנו מטפלים בהן, ובשלב השני, שזה חוברת דקה, אבל זה אוצר לא נורמלי, שזה המטפל ההוליסטי איתו, עם החוברת הזאת... מתחיל את דרכו. לדרכו. כן, ואם את שואלת על הדרך בביורגונומי, אז יש לנו שלב א' ושלב ב' שזאת יחידה אחת, של 8 מפגשים, יש לנו כרגע קורס אינטרנטי של, שבעצם של 4 מפגשים, או קצת יותר של ריפוי הילד שבי, שמדבר על, גם פה מקבלים ספר מדהים, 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 ש... מדבר על השפעות ההיריון והלידה, על התנהלות החיים, על דפוסי החיים, מה קרה בלידה, מה קרה, זאת אומרת, על לקויות למידה, זאת אומרת, זה יושב על היריון ולידה. עולם ומלואו, בצורה מדהימה, ואחר כך המטפל, זאת אומרת, צריך לעשות עוד קורס התמחות, ופה יש לנו... גם ביו-אסטרונומי, שמי שנמצא בישראל, אז אני מלווה את הקורס ואת הצפיות כוכבים, קוראים לי נוגה, ועשיתי עבודת מחקר על כוכב נוגה בשמיים, ומכירה את הכוכבים, ואנחנו מכניסים את ההיבטים הרחבים יותר של התנהלות החיים שלנו, לתוך החיים. אני אומרת את האמת, נוגי, הנושא הזה של הפתיחה של הזום, שנייה נגיע לבייבי הזה, בגלל הזום הזה, ובגלל שהכל נהיה כל כך כפר גלובלי, מה שאת אומרת על הרפטישן, על החזרה על דברים, זה הופך את זה באמת בשיעור פרונטלי, שמעת, הלכת, אז יש ספר, אבל בקטע של הזום, שהכל מצולם והוא בווידאו ובאודיו, והוא של נראות ושמע, החזרה הזאת כל כך עוטפת את הקורס, לדעתי זה אחד הכלים היותר מוצלחים בלמידה מרחוק, היכולת באמת, לחזור, זה נטמע בפנים יותר. את יודעת, בעבר, אז תלמידים היו מקליטים אותי, אני אגיד תלמידות, ואז כשניקו את הבית, כשבישלו, שמו אותי ברקע, זה הפודקאסט הישן, פעם זה היה פודקאסט.
ועכשיו הם מקבלים את זה בתקצירים, בלי ההערות ובלי, יש כאלה שמעריכים בשאלות, ועד שאני מגיעה לענות להם, זה כבר, כאילו, זה לוקח זמן. אז הם ממש מריצים את התקצירים של ההסברים, ואתה באמת, אם שאלת אותי אם זה מסובך ללמוד, זה רק אתה צריך לקנות את הכרטיס של מפעל הפיס, זאת אומרת, ולזכות בפיס. זאת אומרת, אתה רק צריך להשקיע את הזמן של, אני אומרת, של השיעור ואת החזרה על התקציר כמה פעמים, ויש לך את הכלי הזה. וכמובן שהתלמידים שלי יש להם קבוצת וואטסאפ שהם תומכים אחד בשני, וכמו שאמרת, משפחה, ושואלים שאלות, ולא תמיד אני זאת שעונה, זאת אומרת, לשמחתי הרבה יש בוגרים שמשכמם במעלה, וגם כאלה שפשוט הם יודעים והם עונים, זה לא, אני לא מרגישה שזה על הכתפיים שלי לתת את כל התשובות. כן, זה לא... שעמד אצלך ודרכך וגדל והתפתח לכיוונים שלו, יש איזושהי זרימה של אנרגיה וידע גם ביניכם. נכון, לגמרי. אני המון המון דברים למדתי ושיניתי בביו-ארגונומי בעקבות השאלות של התלמידים. זכות תלמידותיי. בדיוק, בדיוק. בואי נחזור לספר של העסקים. בכיף, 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 בכיף. אז אני אגיד רק על המסלול של על המסלול של תלמיד ביו-ארגונומי. אז יש לו קורסי התמחות, כי בקורסי ההתמחות, למעשה, אני יורדת לעומק לגורמים למחלה. ופה אני לקחתי את העסק בתור בייבי, את העסק בתור בעל העסק, בתור בייבי שצריך לטפח אותו. ויש פה מידע כל כך רחב על כל כך הרבה נושאים, בין אם זה ייעוד והגשמה, דרך עץ המשפחה התעסוקתי, לגלות מה המקצועות נחשבים ומה במשפחה ומה לא. אם מישהו נפל כלכלית, אז אני אפחד, אני אפחד לפתוח עסק או משהו בדומה. יש פה שילוב של יסודות, חמשת היסודות הסינים. לא חשוב, אני לא אכנס לזה. אני רק אגיד ש... זה קורס שמוצע לבוגר שלב א', שמשדרג את הטיפול. זה חלק מקורסי ההמשך. אם תראי פה, זה קצת כבד לי להרים את כל הספרים שלי. וואו, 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 את הספרייה שפה. אז מה שקורה... זה נוגי. כן. וואו. מה שאני עושה זה שאני ממש, אני רואה לנגד עיניי את המטפל הביו-ארגונומי, כמו ילד שלי, שאני רוצה לתת לו איזשהו, אני רוצה לשפר את יכולות הטיפול שלו, ואז אני צוללת עמוק לאיזשהו נושא מסוים, בין אם זה מערכת הרביעייה ובין אם זה... מערכות יחסים שלא הראיתי לך, או ביונומרולוגי, אני משלב את הנומרולוגיה בטיפולים הביו-ארגונומיים, ואני פשוט רואה, אני יושבת שעות על זה, לפעמים עד 2 בלילה, 7 בבוקר אני כבר חוזרת למחשב כדי לעבוד, וזה הופך להיות כלי עבודה של התלמידים שלי, ומגיעים לתוצאות מדהימות, מדהימות, מדהימות. זה כיף. את יודעת, אני יכולה להגיד לך שבהוויה שלי, בחוגים שלי, אני שומעת בדברים שנאמרים יותר ובדברים שלא נאמרים, אנשים מחפשים איזושהי פריצה, איזשהו כיוון, איזשהו שינוי, איזושהי תזוזה מהעולם המאוד של... של חומר ומתח ולח... יש איזושהי כמיהה לקחת טיפה, לקחת אוויר ולהיכנס לחיים היותר שפויים. ואני אומרת, זה שאנחנו נחשפים לכל כך הרבה שיטות וסוגים ורעיונות וכיוונים, זאת אומרת, וואו, איזה כיף שכאילו, כשהתלמיד מוכן, המורה מגיע? כן, כן. ממש
ממש שילוב מעניין. ואוקיי, אז אנחנו מדברים על הקורס, את אומרת שהשעות שלו טובות גם לנו פה בארצות הברית, והוא מתחיל במאי, נכון? כן, בשני במאי. אנחנו מתחילים, יש לנו קבוצה של מטפלות מאוד מאוד נחמדה, זה נראה לי שזה יהיה קורס אינטימי, שעון ישראל זה קצת, זה קצת מאתגר, 6 בערב עד 10, אבל אני נמצאת בתחושת שליחות של מי שמגיע הוא נשלח מבורא עולם, וזה מה שנמצא אמור להיות. כן, בדיוק, ואמור לקבל את זה, אז אני ממש ממש בכיף, מאוד מאוד אוהבת ללמד, מאוד מאוד אוהבת לראות את הצמיחה ואת השינוי. עכשיו אני רוצה שאלחת את תמית, נוגי, הרי יש כמה אנרגיות, נכון? אורגון זה לא האנרגיה היחידה. נכון. יש כמה סוגים של אנרגיות, זאת אומרת שלכל סוג של אנרגיה יש שיטת טיפול שונה, או בגלל שאורגון זה בעצם אנרגיית החיים, היא כאילו הבסיס, היא הצינור המרכזי? תראי, אני לא אענה לך על משהו שאני לא יודעת. ובביאורגונומי אנחנו קוראים לאנרגיית החיים, אנחנו קוראים לה אורגון. זאת הגדרה שווילם רייך נתן לאנרגיה. במזרח הם קוראים לאנרגיה פרנה. אבל ביהדות חי. אז יש כל מיני שמות. אני מאמינה שזאת אנרגיה אחת. אבל, והשיטות, ויש מלא מלא שיטות שבעצם אנרגטיות, שמתבססות על החזרת אנרגיה אל האיבר, אל הגוף, אל מערכת היחסים, אל חשבון הבנק. איפה שלא צריך את השחרור סתימות, איך אמרנו, אינסטלטור? לגמרי, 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 כן. איזה כיף שבמלא בנות כותבות, ותכף גם נענה להם. אני לא רוצה כלומר להוריד את העיניים למטה, אבל זה נחמד שאתם ככה זורקות לנו הערות. יש פה קבוצת נשים, כנראה הגרופיז שלך, המעריצות שלך. אוקיי, אז דיברנו על אנרגיה של חיים, דיברנו על תנועה של האפאפיים, שבעצם יש לה סימוכים בכלל בדת היהודית, שם זה. בספר תהילים, כן. יש את היד הנוגה הזאת שלך שעושה ככה. אני בודקת, אבל יש את האנרגיה פה, ואני בודקת אותה בתוך כדי איפוף, כן. את מרגישה כשאת עושה ככה? אני לא מרגישה כלום, האפאפיים שלי מגיבות. אז נגיד אם אני רוצה, אני מטפל במישהו, בכלי שנקרא הנדסת מחשבות, שמשנה את המחשבות, משנה את התחושה לגבי המחשבה, לא את המחשבה. המחשבה נשארת, אבל הרגע שנלווה למחשבה הוא זה שמשתנה. ואז אני בעצם מערבלת, כי כלי הטיפול הביורגונומי זה ערבול, אבל אני אומרת מערבלת, אבל זה שם למעלה נעשה, את המחשבה עם ההשלמה האנרגטית שלה. כי הבסיס של הביורגונומי, או הכלי הטיפולי של הביורגונומי, או אני אגיד פותח החסימות האנרגטי של הביורגונומי, זה ערבול של האובייקט המטופל עם ההשלמה האנרגטית שלו. אז אם האובייקט המטופל זה מחשבה, אז אני מערבלת את המחשבה עם ההשלמה האנרגטית שלו. אם את האובייקט המטופל, אני מערבלת אותך עם ההשלמה האנרגטית שלך. הערבול, שזאת עבודה אנרגטית, שאני לא רואה אותה, אני יכולה לעקוב אחריה באמצעות תגובת האפפיים. אז הערבול למעשה הוא זה שפותח את החסימה האנרגטית. לכן הביורגונומי זה אחד הכלים המתקדמים ביותר בעולם האנרגטי. העולם עוד לא גילה את אני אומרת הבשורה מציון, אני אגיד את זה ככה, לא במרכאות, אלא בתחושת שליחות מאוד מאוד גדולה, כי זאת פעולה כל כך פשוטה שעושה שינויים כל כך גדולים, וזה גם התפיסה, היכולת בכלל להבחן באמצעות תגובת האפפיים. אנשים מאבחנים באמצעות מטוטלת, או בדיקת שריר, או יש כאלה שיש להם יכולת לראות או לתקשר. אבל האפפיים
תגובת האפפיים זה חוש שביעי שנמצא אצל כל אחד. בשיעור הראשון כבר לומדים להשתמש בחוש הזה. אז זה... זאת אומרת, זה בילד אין, אנחנו באים עם זה, רק בהוראות ההפעלה, על הפרק הזה. נכון. מה שאני אומרת בקורס, אני אומרת להם, את היכולת לאפאף, יש לכם, אני רק מורידה לכם את החלודה מהאפאפיים, כדי להזכיר לכם איך זה מרגיש. וברגע שהתת מודע שלהם יודע איך זה מרגיש, בבת אחת החוש הזה נפתח. כן, כן. אז זה בהחלט, זה בהחלט בשורה של כלי שבעצם מחכה לעולם שידע, שישמע. אני כאילו רואה אותך עומדת על איזה הר וצורקת הר הבית בידינו, כאילו, you mastered it, יש לך את זה שלך, כאילו, ועכשיו את רק מפזרת לנו את האור הזה, איזה כיף. אני שמחה וגאה ומודה, בואי, איך אומרים, גילוי נאות, להתחבר לשיח, למקום, לקורס, ואני רוצה להזמין מפה חברות וחברים, תקשיבו, מתישהו, צריך לדעת להפסיק שנייה, לעצור, לעשות פאוז בהזמנה, לא כי החיים נתנו, ליצור הפסקה מודעת ולעשות חשבון נפש. האם אני במקום הנכון, במסלול הנכון, האם זה מה שאני רוצה, האם זה מה שאפשר, האם אפשר יותר? אני שם, אני אומרת לך, דיברנו על זה נוגי, אני בתקופה של... כמה שנים כבר של איזשהו ביעבוע פנימי מאוד מודה, שמחה, גאה וממתינה לשני במאי, באהבה גדולה, אני וחברותיי פה. אני יכולה להגיד תודה לכמה בנות פה שקודרות לנו מיליון, אז אנחנו נגיד קודם כל לדורין מתוקה, תודה רבה, תודה שכתבת לי, שלא רואים ופתחתי את השידור מפרטי לציבורי, ואז כך כולן... יוליה שפיר וגליה נמצאת פה. נהדרת, דורין פה איתנו, כמובן. מחר יש לי, זה לקהילה שלי יש... יולנדה יהודית אלבז, אני מעריצה. איזה... חושבת שגם היא אתכן. אתכן. גליה שמעונב, גם אני. כן, ראיתי מתוקות. תודה רבה שאתן פה. אנחנו לפני שנסיים, אני אגיד לכם שכשיש איזושהי בשורה להפיץ, אמר לי פעם, אני לא יודעת אם סיפרתי לך שאיזה פעם יצאתי מאיזשהו מרקט וראיתי את הרב ואשתו וחיבקתי אותה ואותו לא כמובן, ואז היא אמרה לו משהו ביידיש, והוא אמר לי, הרבנית אמרה שאת צריכה לטפל באנשים. אני מסתכלת עליו, אז היא אומרת, you have some good hands, משהו כזה. ואז הוא אמר, אם אלוהים אותם מתנה, את יכולה לשמור את זה לעצמך. ואז אני אומרת, כמו שאת עושה, אתה לך מתנה ואת לא, ואז אני אומרת לכם, אם מישהו מרגיש שהמתנה זה בדרך אליו, קחו אותה ותפזרו, וכל מי שאיתנו פה בשידור, לא לשמור את המתנה לעצמו, לשתף את השידור ככה שזה יגיע ליותר אנשים. תקשיבי, זה לא נגמר, כאילו אני מסתכלת על השעון, אני אומרת, סיימנו, אבל בא לי עוד שעה. בא לי עוד שעה לדבר איתך. אני אשמור את זה לאיזשהו משדר נוסף, אולי בתום הקורס של איזשהם תובנות ודברים כאלה, לפני למשל השלב של בחירה של התמקצעות במשהו של שלב ב'. אני רוצה להגיד לך תודה רבה וגדולה. זמנך היקר מאוד, ונתת לנו ככה לחשוף אותך למרות שיש לך נשים all over the world, אבל ככה לתת עוד במה כדי שעוד נשים תכרנה אותך. ותודה רבה שהתפנית לזה. אני אתן לך להגיד לנו כמה מילות פרידה תכף, אבל זהו, אני רוצה להגיד שכל מי שמנסה לאתר וינסה לאתר את נוגי ומצליח מצוין, ולא מצליח כרגיל כמו בכל שידור, שולח לי הודעה פרטית בוואטסאפ ואני אעשה, או בפייסבוק, ואני אעשה את החיבורים באהבה גדולה. נוגי, תפרדי מאיתנו באהבה. אז קודם כל, תודה לך על ההזמנה להפיץ את הפיורגונומי. תודה גדולה גדולה לתלמידות שלי שפה
זה משפחה, זה חלק מהמשפחה המורחבת שבאו לתמוך. אנחנו באמת נצא לדרך בצורה יותר מסודרת, אבל זה היה ככה רעיון אסוציאטיבי, ככה שקפצנו מנושא לנושא, כן, בדברים, ואנחנו, זאת אומרת, יש מה להעמיק וללמוד, ובאמת אני מרגישה את ה... את השמחה לתת לנשים, לאנשים, את הכלי הזה. זאת אומרת, מישהי אמרה לי שפעם הייתי דואגת לילדים שלי ולא יודעת מה לעשות. עכשיו אני יודעת מה לעשות ואני לא דואגת. אני יכולה לבדוק אותם, אני יכולה לראות מה מצבם, אני יכולה לטפל בהם. מהמקום של אני חסרת אונים, יש לי און, יש לי כוח לעשות את הדברים, לראות אותם. ואני חושבת שזה אחד הדברים שכל אחד צריך לעצמו. את הכוח לטפל בעצמו, באחרים, את הכוח לעשות. כי כשאנחנו לא עושים, אז יש מרחב לדאגות ולכל מיני מחשבות ולתחושה של מצוקה. וכשאנחנו עושים ויוצרים ויש לנו מה לעשות, כל אחד מאיתנו נכנס למצוקות, אז כשאני באיזושהי מצוקה, אני מטפלת בעצמי. או שאני מבקשת מהבעל שלי שיעשה את זה. כי הוא גם... תשאל אותך שאלה אחת את עדית. איפה הוא בכל הסיפור הזה? א', הוא יושב פה בצד שמאל. ב', בשנת 2000, תראי תזמון בכלל של החיים, בשנת 2012, במקרה יצרתי קורס ביו-עסקים. לגמרי לא כמו הקורס הזה, אבל ייעדתי את הקורס לבעלי עסקים שרוצים לפתח את העסק שלהם ביו-ארגונומית. ואז הוא בא ללמוד. הוא אמר לי, בארוחת ערב של יום שישי, הוא אמר לי, זה נורא מעניין אותי, אבל אני מפחד שאני לא אפעף. אמרתי לו, תעצום את העיניים, תעלה את הגלגל העיניים כלפי מעלה, תראה, אתה מאפעף, זה מה שאתה, כן, הנה. וואו, זה נכון, הנה. זה נכון. את אומרת ואני עושה בבית האפפיים. כן, כן, ואחר כך אני, אחרי שתתאמנים בזה, אני נותנת לזה תוכן, רגע, תעפפי על, תבדקי את, וזה, ופתאום זה קורס, הלך לו. ונכנס לזה ב... נכנס לביו-ארגונומי, הוא היה אז, עכשיו הוא פנסיונר, מנהל פרדס אזורי, הוא בדק בקטע של נטיעות חדשות, איפה הטפטפת סתומה, והוא עבר, לא התחשק לו להביא תאילנדים לכל השטח, הוא אמר, אוקיי, אני כאילו צייר את המפה של השטח, באיזה שורה יש חסימה אנרגטית ובאיזה עץ. והוא הגיע לעצים שלא, זאת אומרת, שהטפטפת הייתה סתומה וטיפל בהם. לפני כן הוא גם ביקש ממני לטפל בעצים בחלקות שלא היו תקינות, וטיפלתי בהם. והמדהים הוא שאני רוצה לספר לך את מקרה... אדוני רקם, זה שבשנה הזאת נועה בעצם חלתה, כבר בזמן הקורס, בעצם נפרדה מהחיים במהלך הקורס שלו. ובעצם שהוא סיים לטפל בנועה, הוא התחיל לטפל באנשים באנרגיות, הוא פשוט יש לו יכולות מדהימות, מדהימות, מדהימות. אז הוא מאוד מאוד... הוא לא מגיע לזה לולא את. נכון. את לא היית מגיעה לולא הילדה, כי זה איזשהו טוויסט בעלילה מטורף. נכון, נכון. וכיום אם כואב לי משהו, משהו לזה, אני אומרת לו, עומר, אני לא מרגישה כל כך טוב. זה טרח, יש שם הוא מטפל. אז כיום הוא מטפל באנשים, מטפל באנשים בכלל, מכל העולם, ואני מלמדת. תקשיבי, טוב, יש לנו פה אישה שכתבה לה חיבוק גדול. איפה את מסתכלת? פייסבוק שלך? בדרנה, עיראק, זד. חיבוק, היא כתבה בעברית, חיבוק גדול מלא בגעגועים. אחרי זה את תראי. איילת כהן, תודה נוגי. יופי, הצליחה, כן, איזה יופי. הם לאט לאט,
יולנדה, תרשמי לשמך. אני תמיד פריאל יולנדה, והלינק לעמוד שלי מופיע שם, ואחרי זה נוגי תרשום לכם, אני לא יכולה, אני רואה את כל בקשות החברות, אני מתנצלת, אני לא יכולה לאשר, אני כבר בפייסבוק מגביל אותנו, אז you can all, רק אתם יכולים לעקוב אחריי, which you are very welcome, אבל אני לא יכולה לאשר חברויות. הגבלות האלה של פייסבוק, סורי. יש לך פה מלא בנות אוהבות. אוי, איזה מדהימות. תודה, תודה, תודה. אהבה גדולה אליכם בחזרה. איזה יופי. איילת כהן הגרפולוגית. כן. יופי. חמודות. טוב, אנחנו גלשנו, which is fine, אין לנו בעיה בכלל, וגלישות תמיד עושות טוב. אני רוצה להגיד תודה רבה לכל החבר בחוף המערבי, ככה שביליתם איתנו את הברנץ', אחר הצהריים טובים בחוף המזרחי ולילה טוב לישראל היפה והטובה שלנו ושיש שם שקט ושלום ושלווה. נוגי, להמון תודה וחיבוק ענה גם ממני. חיממת את ליבי. אנחנו ניפגש עוד עד שיתחיל הקורס וכשיתחיל הקורס. איזה כיף, איזה כיף. אגב, כל מי שצריכה פרטים וכזה, או נוגי או אני לנוגי, תמצאו את הדרך. תודה רבה. תודה, טליה. תודה רבה. כן, לכל הבנות שהיו פה. תודה רבה. אנחנו הולכים להפיץ את השידור הזה ולתת אור. יאללה. נוגי לחיבוק ונשיקה. חיבוק גדול, גדול, גדול. ביי, מתוקה. ביי, גייס. תודה רבה שהייתם. ביי, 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 ביי.